נתחיל בסיפור, איחרתי על זה. אז אני אפצה את זה בסיפור. סיפר לי את הסיפור הזה, לא רק לי, ישבנו כמה... הרב שמואל שטרן מירושלים, הוא היה עכשיו בארצות הברית, והיה לו איזה מקרה מעניין, שהוא סיפר לנו את זה, והוא הקליט את ה... היה לו שיחה עם מישהו, שהוא הקליט אותה, ואותו אחד אמר, ותכף גם, נבין למה, יש... זאת אומרת, הוא צריך לפרסם את הסיפור הזה. הסיפור היה לפני שנה וחצי, זה בניו יורק, בברוקלין, באזור ברוקלין, היה לפני שנה וחצי, בשבת הגדול שלפני פסח, פיגוע של מוסלמי, הלך במהות שלהם, כמה שיותר יהודים להרוג. הוא הרג שתי יהודים, ואז הוא המשיך את המסע פיגוע שלו, אחד הוא דקר, ואחד הוא דרס. אז זה מספר את הסיפור הזה, זה שהוא דרס אותו. כן. הוא היה בדרך לבית כנסת, הוא עלה, את החבר שלו הוא דקר, הוא נפצע מאוד קשה, החבר שלו, ואז הוא דרס אותו. אומר, ברגע שהוא דרס אותי, אומר, היה איזה שניות שהבנתי מה שקורה, שאני בפיגוע, אומר, אבל אני התפרקתי לגמרי. זאת אומרת, הוא זה, פגע בו קשה מאוד, ואומר, למעשה הייתי שבועיים וחצי במצב של לא פה, לא במציאות הזאת. ואז הוא סיפר סיפור מאוד מעניין, הוא אומר, שברגע שהוא איבד את ההכרה, זה היה שבת בבוקר, תפילת שחרית, ברגע שהוא איבד את ההכרה, הוא אומר, מיד אני מוצא את עצמי בירושלים של מעלה. עבר מוות קליני, והוא אומר, ואני רואה את עצמי בשבת. זאת אומרת, אני רואה שאני בשבת, ואני מסתובב ברחובות ירושלים, עם תלית עליי, והרבה אנשים מסתובבים, ועוד מירים לי פנים, ואז אני יודע שבית המקדש קיים, אז אני הולך לבית המקדש. אומר, הגעתי לבית המקדש, ואני רואה שבית המקדש עומד על תילו, בדיוק כמו שזה, כמו שבכל התרשימים, כל היום, ברוך השם, יש ציורים, גרפים, הכל כמו שזה בציורים, ככה בית המקדש. ואז הוא אומר, אני נכנס לבית המקדש, לחצר של בית המקדש, ואני רואה אדם מאוד מאוד אדור, עם זקן לבן ארוך, זה מאוד מעניין. הרב שטרן שאל אותו בדיוק את השאלות, מה הוא לבש, עד איפה הגיע הזקן, אמרתי לה, שטרן, אני לא הייתי יכול, בסיפור כזה לא הייתי עומד על כל הפרטים האלה, אבל ברוך השם, זה היה חשוב. ואז האדם עם הזקן הלבן אומר לו, עושה לו תנועה, תבוא אליי. ואומר, ברגע שעושה לי את התנועה, אני גם מבין שזה רבי עקיבא. ומיד אחרי זה, רבי שמעון בר יוחאי מגיע, ורבי מאיר. והם שלושתם אומרים לי, בוא תצטרף אלינו, כאילו תבוא אלינו. אומר, אני רואה שזו השמחה הכי גדולה. אומר, כזה עושר, כזה נועם, כל מה שאני רוצה זה רק ללכת אליהם, ולהיות במחיצתם וזהו. לא, זה, לא צריך שום דבר בחיים ובבריאה, רק להיות איתם. ואז הוא אומר שפתאום היא יורדת מלמעלה אישה, הוא אומר, היא הייתה גדולה, מאוד, מאוד יפה ומאוד מאירה בקדושה, ואומר, היא עושה לי ככה, אל תלך אליהם. אז הוא אומר, רגע, מה, כאילו, אני פונה, יש לי שאלה, עכשיו זה לא שאלה בדיבור, בלב, שאלה, מי את ולמה את אומרת לי לא הולכת אליהם? אז היא אומרת לו, אני אמא רחל, והיא אמרה לו ככה, היא אמרה לו, אני ממא רחל, אל תלך אליהם. ואז הוא ככה בתמיה, למה לא? ואז הוא רואה שהיא עומדת בבית המקדש, אמא רחל, והיא מתפללת לקדוש ברוך הוא. היא פונה לקדוש ברוך הוא, היא אומרת לקדוש ברוך הוא, היא באה אליו בטענות. הוא אומר, בשיחה הכי פשוטה, היא אומרת לו, מה הועיל, מה מועיל שהבנים שלנו נהרגים? היא אומרת, הוא אמר לי, פעם אחת היא אומרת, הבנים שלך, פעם אומרת, הבנים שלי. מה זה מועיל שהם נהרגים בפיגועים? הם בין כבר לא מתעוררים, הם לא מבינים בכלל, הם לא מבינים בכלל להתעורר מכל הפיגועים האלה. שמה להרוג אותם? כאילו, אין טעם בזה. אם הם מתעוררים, בסדר, אבל הם לא מתעוררים. ואז,
הקדוש ברוך הוא עונה לה בבת קול, הוא עונה לה והוא מקבל את דבריה, ואז היא אומרת אני מבקשת שהוא יחזור לחיים. אז זה שמספר את הסיפור, אני מבקש שהוא יחזור לחיים ושהוא יספר מה הוא ראה פה ושיתעוררו, כי אם הוא לא יחזור לספר אף אחד לא יבין מזה. אז בסדר, אז נהרגו שניים שלושה, זה לא פועל שום דבר, אז תחזיר אותו. ואז הוא אומר שמקבלים את הטענה שלה שאני אחזור. אומר, אבל אני פונה אליה בצורה הכי פשוטה, אומר לה, לא, אני לא רוצה לחזור. מה, אני פה במקום כזה? מי רוצה לחזור במקום כזה? הוא אומר לה, אני רוצה ללכת עכשיו לרבי עקיבא. הם קוראים לי, אני רוצה להיות איתם. ואז היא אומרת לו, יש לך שליחות. יש לך שליחות לחזור לעולם ולספר את הסיפור הזה, ותפיץ את הסיפור הזה, תפיץ את זה, כי הכי חשוב שיתעוררו, שיתעוררו בתשובה, שיבינו מה שקורה. אז הוא אומר לה, זה מאוד מוזר, הוא אמר לי, הוא אומר בשיחה עם הרב שטרן, הוא אומר, זה מאוד מוזר, ואני אומר לה, לא, אני לא רוצה. יותר מדי נועם יש פה בשביל לרצות זה. כשנמצאים שם, אז מבינים שפה זה גיהנום. כשאנחנו פה, אנחנו חושבים שיש פה עולם. כשאנחנו נמצאים שם, אנחנו מבינים שזה פה גיהנום. אז הוא אומר, אני לא רוצה. אז היא אומרת לו, הוא אומר, היא מדברת איתי כמו אמא. אז היא אומרת לו, תחזור, זו שליחות חשובה, אני מבטיחה לך, שאתה תגמור את התפקיד שלך, אני אחכה לך, אני אקבל אותך, ואני אקח אותך לאן שאתה רוצה. אז הוא אומר, טוב, זה כמו אמא שהרגיע אותי, בסדר, אז הסכמתי. אז הוא אומר, אם ככה אני מסכים. אם את מחכה לי ואת מקבלת אותי, אני מוכן זה. ואז הוא אמר, שתי דברים. הוא הוסיף שתי דברים. הוא אמר שדבר אחד יראו לו, דרך אגב, היהודי הזה הוא בערך בסביבות גיל 38, הוא מאוד פצוע. הוא פצוע מהמותניים ומטה, הכל פלטינות. מהמקרה עד עכשיו הוא עבר 14 ניתוחים, ועכשיו הוא צריך לעבור עוד ניתוח. הוא אומר, אבל הוא דיבר עם הרבנים בברוקלין, הם אמרו לו, אתה חייב ללכת ופשוט לפרסם את הסיפור. ואז הוא אמר כך, שתי דברים נוספים הוא ראה. הוא בעל תשובה, ולמעשה הוא במקור ישראלי, שגר 22 שנה בניו יורק, והוא חזר בתשובה כשהוא היה בן 26. זאת אומרת שהוא בין 10 ל-12 שנה בעל תשובה. הוא אומר, והראו לי את זה שמה, אני ראיתי הרבה נשמות, שמאוד רצו להגיע למקום שהייתי, כלומר לבית המקדש, ולא היה להם זכות, לא היה להם רשות. לא היה להם רשות, והם מאוד, הם היו בצער מאוד גדול. ועכשיו אני מבין למה מראים לי זה, שאני רואה את גודל המעלה של התשובה. שהם לא חזרו בתשובה, אז אין להם זכות להיכנס למקום הזה, ואיזה איסורים זה שהם לא יכולים להיכנס למקום הזה. זה דבר אחד אומר שאירו לי את זה, כי הוא אומר, זה לא היה, זאת אומרת, לא הייתי אמור לראות את זה. אני נמצא במקום שאני לא צריך לראות את זה מצד המציאות. זה דבר אחד. דבר שני, הוא אומר שיש כזה, הוא הסביר, כמה שהוא יכל להסביר את זה, כמובן דברים מאוד רוחניים, הוא אומר שהנשמה יורדת וחזרה לעולם, יש איזה מין בחינה של חיבור בין העולם העליון לבין העולם התחתון. הוא אומר שזה, בסדר, לא יחיל בדבר הזה. אומר, ולפני שירדתי בחזרה, קיבלתי מסר. אומר, שהדבר הכי חשוב של האדם בעולם הזה, זה להצדיק את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. להסתכל בכל דבר ודבר, שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובתנו ולמעננו, וזה הדבר הכי גדול בעבודה הפנימית של האדם. ובעבודת הלב של האדם, זה הדבר הכי גדול. הנקודה הזאת. הוא אומר, ואז שאני, את שתי הדברים האלה ראיתי, כי הבנתי מה שהבנתי, ופתאום אני מתעורר בבית חולים. זה רק סיפור מאוד מעניין, הסיום של זה, אומר, אני הייתי, עוד שכבתי הרבה בבית חולים, זה הסיפור היה לפני שנה ושמונה חודשים, שכבתי עוד כמה חודשים אחרי זה, החבר שלי, שכמה דקות לפני שהוא דרס אותי המחבל, דקר את החבר שלי, הוא גם כן היה במצב אנוש, החבר, גם לא היה נס, והוא החלים לפניו, אז הוא בא לבקר אותו בבית חולים. החבר שנתקר בא לבקר אותו.
כשהוא הגיע לשם, אומר לו, החבר הזה, אומר לו, אתה יודע, אני לא הייתי, אני, הוא מספר על עצמו, אומר, אני לא הייתי אמור להיות פה. אני לא הייתי צריך להיות פה בזה. אתה יודע למה חזרתי? אומר לו, למה? הוא אומר, מאמא רחל החזירה אותי. הוא אומר, כן, אני יודע גם אותי. בפשטות זה ניכר, זה גם ששומעים, זה ניכרים דברי אמת בדבר הזה. יש באמת כמה לימודים מאוד גדולים. אני חושב שהדבר הכי גדול זה לראות מה זה כשאדם זוכה להתחבר עם תורה ומצוות. ממש בפשטות. נכון, יש אין ספור מדרגות שאנחנו ברוך השם רוצים תמיד לעלות ולהתעלות בהם. אבל עצם העובדה שאדם שומר תורה ומצוות, אי אפשר בכלל להבין ולהעריך את גודל המעלה הזאת. אני שמעתי את זה כבר מכמה מקורות, את הסיפור הזה. אבל הוא אומר, בעולם הזה, יש את הטשטוש, טשטוש של מציאות העולם. אבל צריך לדעת, בן אדם שזוכה, בפרט, שהוא לא היה שומר תורה ומצוות, והוא התחיל להיות שומר תורה ומצוות, הוא במציאות האמיתית, הוא בכלל בעולמות אחרים לגמרי. זה מציאות אחרת, המציאות אחרת, מי שלא זכה לשמור שבת, להניח תפילין וכן הלאה. וזה חשוב להשיב את זה אל הלב, מכל המלחמות והמניעות והבלבולים שיש לנו בעולם הזה, אז לפעמים מתשתש אצלנו הנקודה הזאת. אתה צריך לדעת עד כמה זה גדול הנקודה הזאת. זה נקודה אחת. והנקודה השנייה, כמו שהוא אמר, שהוא קיבל את המסר הזה, שככל שאדם מגיע למקום רוחני יותר גבוה, אז הוא רואה עד כמה הדבר הכי גדול לעשות זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. אנחנו אין לנו לא אמורים להבין את הקדוש ברוך הוא, זה לית מחשבה תפיסה בך כלל. רבנו מביא ועוד ספרים מביאים שגם משה רבנו בעל הישר שבו בהחלמה אומר, משה רבנו, מי גדול לנו ממשה רבנו? היה על הר סיני, ראה את כל הנשמות, ראה את רבי עקיבא, השתומם מגדולתו של רבי עקיבא, שהוא בהבנה אמיתית של משה רבנו, הבין שיותר ראוי לתת תורה על ידי רבי עקיבא ולא על ידו. קצת דיברנו על זה בעבר. והרגע שהוא ראה את מיטתו של רבי עקיבא, אז הוא אמר לרבי, אמר לקדוש ברוך הוא. אז זה, הוא לא שאל שאלה את הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה, הוא לא שאל מתוך הקפדה או אכזבה. הוא שאל שאלה, משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא שאלה במהות ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, הוא רצה לדעת את דרכי ההנהגה. משה רבנו. אז הוא אמר, איך יכול להיות שאדם שהוא כל כולו מסירות נפש על התורה וגדולתו, הוא שורש, אחד משורשי התורה הכי גבוהים שהיו במשך כל הדורות, רבי עקיבא, איך יכול להיות שבסופו של דבר הוא צריך לעבור את המיטה? מה סוד ההנהגה הזאת? מה הסיבה? זה השאלה. אז מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? שתוק, קח עליו במחשבה. מה זה קח עליו במחשבה? הבעל הישר שבו בהחלמה אומר, כך עלה במחשבה שזה, בקבלה זה נקרא מוחה סתימה דאדם קדמון. לא מבין, אנחנו לא מבינים את זה. כן? אבל זה מקום נעלם מאוד, שאומרים, הוא כל כך נעלם, שאפילו ממשה רבנו הוא נעלם, המקום הזה. אפילו משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תדע לך, אי אפשר להשיג במקום הזה. אבל בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא עשה גדרים, גבולות, אתה לא יכול להשיג. לכן, יש המון תמיות לכולנו, יש המון... לכל אחד, אם זה מה שקורה היום בכלל העם ישראל, מה שקורה באופן פרטי, יש המון תמיות. אני רוצה לדעת, במקום שאדם לא מבין למה, מה שקורה איתו, זה הנקודה העמוקה שמתקנת את הכל ומסדרת את הכל זה, לא יודע, אני לא מבין מה הקדוש ברוך הוא עושה, אבל מה שהוא עושה, עושה הכל לטובתנו. הנקודה הזאת היא נקודה מאוד מאוד מהותית וחשובה, הנקודה הזאת. שכמעט כל המציאות של האדם עומדת, מתחילה מהיסוד הזה. אחר כך זה מצמיח, הנקודות הפנימיות הן מצמיחות בניינים, עולמות, הרבה דברים ברוחניות. כשיש לאדם קושיות או טענות כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה באמת המצב הרוחני הכי מסוכן. כי האדם יכול להגיע למצב שהוא מורד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. והוא יעשה... ברור השם, לא נדבר, בדרך כלל זה לא המציאות שלנו, אבל כשנדע שיש כזאת מציאות, שאדם ימרוד את המרד הכי גדול בקדוש ברוך הוא, בגלל שהוא כועס על הקדוש ברוך הוא, הוא כועס על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה כמו שהזכרנו לפני כמה שבועות, זה העניין של מלכי בית יהודה, שכתוב במסכת סנהדרין, דף ק' ב', ק' ג', שם הגמרא מספרת
איך הם מרדו, איזה עבירות הם עשו, שאומרים עלינו שאנחנו דור ירוד וזה, אין לאף אחד בדור שלנו השגות בכלל בעבירות שלהם. אנחנו זה. עד שאחד המלאכים האחרונים של שושלת, וכולם שושלת משיח, זה הפלא. זה כולם שושלת של בן אחרי בן של דוד המלך. עד שהגיעו ליהויקים, יהויקים היה, כמדומני, לא, הוא היה לפני האחרון. האחרון היה צדקיהו והוא היה יהויקים לפניו. יהויקים אמר, סבא שלו, מנשה, הוא חזר בתשובה והוא ראש אחד של בעלי תשובה, ו-22 שנה עשה בלגן גדול, הוא היה הורג כל יום 1,000 אנשים, מנשה, והעמיד צלם בהיכל. אז הנכד שלו, יהויקים, אומר, אז ככה מרכיזים את הקדוש ברוך הוא? זה לא, לא, זה לא נקרא להרכיז את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, קודם כל, מי מעמיד צלם בהיכל? יש לך קודש הקודשים, תכניס אותו לקודש הקודשים. זה הרבה יותר מרגיז להכניס את זה. עכשיו, מנשה פחד להכניס אותו לקודש הקודשים. עם כל העזות שהייתה לו, הוא פחד להכניס אותו. יהויקים אמר, קודם כל מכניסים את הצלם לקודש הקודשים. אחר כך, הגמרא שם אומרת, דברים פליים, חקק על עמתו. חקק על עמתו, יש אומרים שם של עבודה זרה, יש אומרים שם הוויה. אני אכעיס אותך בדברים שאתה, אני יודע שאתה הכי כועס עליהם בבחינה הזאת. באמת שואלים איך הם הגיעו לזה? הבן איש חי ובן יהודה שם והמהר"ל ועוד שואלים איך הם הגיעו? זה, מה זה אנשים פשוטים? זה, הנקודה הייתה, קודם כל אנחנו בוודאי לא מבינים את המקום שלהם ואת הניסיון שלהם, אנחנו לא שופטים, כי זה אין ספור עולמות בינינו לבינם, ככה לא מבינים את זה. אבל היה להם, הנקודה שלהם הייתה אם לכעוס על הקדוש ברוך הוא או להתבטל על הקדוש ברוך הוא. הם היו מקבלים כאלה, הם היו רואים כאלה דברים בחיים שלהם, במה שקורה, שהם כל הזמן היו מסתובבים. ועד שהם היו מגיעים למצב כזה, או שהם אומרים לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה ממני? בחייה כזאת, מה אתה רוצה ממני? או שהיו מתבטלים. עכשיו, מי שהיה מתבטל, וזה באותו שושלת, נזכיר, המלאכים האחרונים, כולם זה שושלת משיח. אחז, הוא היה לאחיס. מה הוא עשה? כתוב בגמרא, הקריב סממית על המזבח. ביטל את הקורבנות, שם סממית. סממית, בפשטות, יש שם דעות בראשונים, מה זה סממית? בפשטות, הרבה ראשונים אומרים, זה עכביש. יקריב בקביש על המזבח. מי שמע כזה דבר? איזה מין רעיון זה להקריב על המזבח, לבטל את הקורבנות ולהקריב הקביש? ודאי שהיה לו סודות בעבודה זרה. היה לו כוונות בעבודה זרה בבחינה הזאת. אבל איזה, הוא סגר בתי מדרשות, בתי כנסיות, ביטל את הקורבנות ויקריב סממית על המזבח. הבן שלו, מי זה הבן של אחז? חזקיהו, שעליו הגמרא אומרת, הוא היה צדיק שראוי להיות משיח. אבא כזה יוצא אחז, חזקיהו. הבן של חזקיהו מנשה, 22 שנה עושה את כל העבודות זרות וכל הלחיס בעולם, אחר כך הוא חזר בתשובה, 33 שנה הוא חזר בתשובה. הבן של מנשה, עמון. עמון אומר, אבותיי ידעו להרגיז. לא, אתה לא, מה זה כאלה דברים? זה הגמרא בסנהדרין אומרת, הוא בא לאמו כדי להכעיס את הקדוש ברוך הוא. זה איזה לשם שמיים להכעיס. כי פעם מישהו שאל אותי, אתה רוצה להכעיס את הקדוש ברוך הוא? היא אמרה לו, אמו אמרה לו, הרי אין הנאה בדבר הזה. אז הוא אמר לה, מי מכוון להנאה? אני מכוון להכעיס את הקדוש ברוך הוא. אז בסדר, אבל אתה יכול להכעיס את הקדוש ברוך הוא גם בתאוות אחרות, זאת אומרת, באופנים אחרים. פה אתה לא נהנה, לפחות תהנה. נכון, לפחות תהנה. הוא אומר, לא, לא, אם אני אהנה, זה חסר בלאחיס. אני רוצה שלא יהיה לי שום הנאה שיהיה לאחיס נקי, לשם שמיים. הבן של עמון, יושעיהו, מי זה יושעיהו? היה מלך יהודה, עליו ירמיהו הנביא מקונן במגילת איכה, רוח אפינו משיח השם נמכה בצדקותינו. ירמיהו הנביא אומר, ישעיהו היה ראוי להיות משיח. אם הדור היה זכאי, ישעיהו הנביא. אבא שלו עושה את העבירות האלה, והוא, זה, ראוי להיות משיח. שימו לב, אצל המון, סבא שלו ראוי להיות משיח.
אבא שלו זה מנשה, ראש הבעלי תשובה בשמיים. הבן שלו ראו להיות משיח והוא עושה את העבר. איך זה מסתדר? איך זה מסתדר הדבר הזה? הבן של יושעיהו, יהויקים. יהויקים אומר, אבותיי ידעו להכעיס? אני, יש לי מוכין דגדלות חדשים לגמרי, איך להכעיס את הקדוש ברוך הוא. מה הוא עשה? וזה. וזה מאוד מעניין שהגמרא אומרת, שהם נפטרו, לא דנו אותם ולא הכניסו אותם לגן עדן. לא הכניסו אותם לגנום, לא ידעו לך איך לדון אותם. והם היו חכמים מאוד גדולים. זה הסוד של הדבר, שאלה מלחמה עצומה ונוראית, עצומה ונוראית שאי אפשר בכלל להבין. אנחנו לא יכולים להבין את זה בלקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, או לחוס על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה לא רמות שנה, זה לא בחינות, זה לא מקומות שאנחנו יכולים להבין את זה. את המקומות האלה. ברגע שהיה ביטול, נשים לב, ברגע שהיה עם, כמו חזקיהו, אחר כך, אחרי 22 שנה, מנשה, יושעיהו, ברגע שהתבטלו, מה הם? רואים, הם כולם משיחים, הם כולם במדרגה של משיח. הם לא מתבטלים, הם כועסים על הקדוש ברוך הוא, הם בעלי העבירות הכי עוצמתיות שיש בעולם. זה נשמות, אין אמצע, אין פה פרווה. או שזה משיח, או שזה הצד השני בצורה הכי חריפה. אני אומר, כל זה אמרנו כדי ללמוד עד כמה הנקודה הזאת היא כל כך עמוקה ופנימית, הדבר הזה. ברוך אתה אדם ומלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז נתחיל עכשיו קצת לראות וזו נקודה שכתוב בפרשת השבוע, בפרשת וישלח. בשעה שיעקב חזר לארץ, אז לפני שהוא נכנס לארץ, כתוב בפרשה שהוא הביא את כל המחנה הגדול שלו, את נחל יבוק. נהר יבוק, נחל יבוק, זה מקום שמכירים אותו, יודעים איפה הוא. הוא נמצא היום במדינת ירדן, הוא זורם מאזור רבת עמון לכיוון נהר הירדן. הכיוון הזרימה שלו זה ממזרח למערב, שהוא נשפך, הוא נשפך לנהר הירדן. יעקב אבינו היה צריך לעבור את נחל יבוק בדרך לארץ ישראל. אז הוא העביר את כל המחנה, כמו שנראית ערב, זה היה לו מחנה מאוד גדול, מאוד גדול. ואז, אחרי שהוא העביר את כל המחנה, כבר היה לילה, והוא ראה, פתאום הוא שם לב שהוא שכח שתי פחים קטנים, יעקב אבינו. השתי פחים הקטנים האלה שהוא שכח, לכן הוא לבדו, ויוותר יעקב לבדו, אז הוא חזר בחזרה, עבר את מעבר יבוק בחזרה כדי להביא את הפחים הקטנים. חז"ל אומרים, למה הוא עשה את זה? מכאן שחביב ממונם של צדיקים עליהם. אז לכן הוא עשה את זה. אבל מצד שני, אנחנו יודעים, בדורות הקודמים זה היה הרבה יותר מורגש. היום אנחנו פחות מכירים את המציאות הזאת. אבל אסור היה להסתובב במקומות חשוכים, מחוץ לעיר, אסור היה להסתובב מבחינות רוחניות, לא מבחינות גשמיות. מצד מזיקים וכן הלאה, ועוד יש רשימה ארוכה, בפרט תלמידי חכמים, כי יש בהם יותר התגרות. אז לכאורה יש פה שאלה על יעקב אבינו, עם כל זה שחביב ממונם של צדיקים עליהם, עם כל זה שתי פחים, בפשטות זה שתי פחי שמן קטנים. הרי ליעקב אבינו הוא היה עשיר גדול מאוד כשהוא חזר מלבן. כתוב שהיה לו 60 ריבו עדרים של 60 ריבו רק כבשים, חוץ מפרות ואילים ועיזים. אז נכון שחביב ממונם של צדיקים עליהם, אבל עם כל זה יש לזה איזושהי מידתיות. אדם שיש לו מוערך במיליארד דולר, לא ילך למקום של סכנה בשביל 5 שקל. אנחנו כולנו מבינים שלא על זה נאמר חביב ממונם של צדיקים עליהם. לכן צריך באמת להבין את בוודאי שיש פה עניין מאוד מאוד עמוק ונסתר, בנקודה הזאת שיעקב אבינו חזר להביא את הפחים הקטנים. בכלליות, בעבר קצת דיברנו על זה, שיעקב אבינו, כל העניין שיעקב אבינו יצא לחרן,
זה לגאול ולפעול בשביל נשמות ישראל. כמו שרבנו ארי כותב את זה בכמה מקומות. בחטא אדם הראשון, כל הנשמות נפלו למקומות לא טובים, שנקרא עולמות, מדורים של הקליפות. ובשאר הגלגולים, רבנו ארי מחלק, שנשמות שנפלו לבחינות כאלה, כל מיני בחינות. ויעקב אבינו, זה למעשה היה העבודה של האבות, ואחרי שהם פעלו את הפעולה שלהם, הכל הצדיקים במשך הדורות, כל הזמן עוסקים בעניין הזה, לעזור לנשמות שנפלו לקליפות, לא בהכרח שהם בעולם הזה. עוד לפני שהם באים לעולם הזה, הם לעזור להם לבוא לעולם ולבוא לתיקון. למעשה, כל העניין של יעקב, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה, כל העניין של החרנה זה כמו שהזוהר וכל הספרים, זה העניין של המקום של אחרון אף, הוא היה חייב לרדת למקומות, ללכת למקומות שיש בהם טומאה גדולה מאוד, קליפות קשות מאוד, כדי לפעול את הפעולה להוציא את נשמות ישראל מבין הקליפות. נזכור שהוא הלך לבית של לבן, והבית של לבן זה היה אחד המקומות הכי טמאים בעולם אז. זה הסבא רבא של בילעם, זאת אומרת כל הכישופים והטומאה של בילעם, הוא קיבל את זה מלבן. יעקב הוא צריך ללכת לשם. עכשיו תכלית כל ההליכה הזאת, כל העבודה שלו, זה להוציא את נשמות ישראל מבין הקליפות. בכמה שלבים, בכמה בחינות, יעקב אבינו פעל את הפעולה הזאת. שלב ראשון, שיעקב אבינו עשה את זה, זה להוציא את הנשמות מבין הקליפות, זה קודם כל את לאה ורחל, בלהה וזלפה. עצם החתונה שהוא התחתן איתם, הוא הוציא אותם מבין הקליפות, זאת אומרת, הוא העביר אותם מרשות לבן לרשות הקדושה. רשות לבן זה, בחתונה שהוא התחתן איתם, זה בחינה של הוצאה, שזה בחינה שהוציא אותם. לאחר מכן, שלב ב' של הפעולה של יעקב אבינו זה היה בהולדה. ברגע שהוליד את השבטים, גם בהולדת השבטים, הוא הביא אותם כבר כיהודים, כבני ישראל. ברגע שהנשמות באים לעולם כבני ישראל, כשנשמה באה כיהודי, צריך לדעת, זה כבר שלב מאוד מאוד משמעותי בתיקון של האדם. אפילו אם האדם לא יצטרך להיות צדיק בחייו, עצם העובדה שהוא נולד יהודי זה כבר תיקון גדול מאוד. רבנו ארי כותב את זה. אז זה היה השלב השני. השלב השלישי של להוציא את נשמות ישראל, זה היה בסוד העדרים שהיה ליעקב אבינו, כמו שכתוב הרבה בספרים הקדושים, הדבר שעשה יעקב אבינו, שהתורה מעריכה, על הכבשים שלו, איך הוא התעשר מאוד, עקודים, נקודים, ברודים, כל הסוד של עקודים, נקודים, ברודים של הכבשים, וכתוב שזה כל זה, זה היו נשמות ישראל. לכן במדרש כתוב, 60 ריבו, היה ל- 60 ריבו כבשים, היה ליעקב אבינו, שזה מאוד מרמז על הנקודה שזה בעצם נשמות ישראל, היה הבחינה הזאת. ומעניין שכתוב במדרש, שכנגד כל כבש היו שני כלבים. זאת אומרת, היה 60 ריבו, שזה 600 אלף כבשים, אז היה לו 1,200,000 כלבים. אנחנו לא שמענו אף פעם שצריך על כל כבש שתי כלבים, בפרט אם יש כאלה עדרים גדולים. מי צריך זה? מי צריך 1,200,000 כלבים? איזה גודל המחנה היה של יעקב אבינו? אמרנו פעם, על דרך האפשר, לא מצאנו מישהו שמפרש את זה, אולי צריך קצת לבדוק את זה. אמרנו פעם שהכלב כתוב שזה קליפת המלאק. זה, אולי זה מרמז, יכול להיות שזה מרמז על הבחינה הזאת, שזה מה שתופס את נשמות ישראל, אז כל אחד יש לו שתי כלבים, אחד זכר, אחד נקבה, הזכר זה קליפה, הנוקבה זה קליפה, שתופסים את האדם. לא ראיתי את זה כתוב, אני אומר, אולי על דרך האפשר, יכול להיות שזה הכוונה. אבל על כל פנים, הכבשים זה היה נשמות ישראל. ידוע, יש סיפור ידוע שהישמח משה, אבי שושלת סטמר, אמר פעם, יראו לו את כל הגלגולים שהוא היה. בחלק מהמהדורות של הישמח משה, בהקדמה זה מובא בשמו. הוא מספר את הסיפור הזה. והוא זוכר שהוא היה כבש אצל יעקב אבינו. יראו לו שהוא היה כבש אצל יעקב אבינו. הוא אמר שהוא היה המעשר. כשהיו מעשרים, פעם, איך היו מעשרים? היו מעבירים דרך שער צער, סופרים, 9, עשירים, נותנים לו מכה על הגב עם צבע כדי לצבוע אותו. זה המעשר. אז הישמח משה אמר שהוא זוכר את המכה שהוא קיבל מיעקב אבינו. אבל אנחנו הוספנו על זה שמי שזכה להיות מעשר בכבשים של יעקב אבינו, במשך הדורות נהיה אדמור. זאת אומרת, האדמורים היו המעשרות של יעקב אבינו.
אז, אז בזה הוציא יעקב אבינו למעשה את, את נשמות ישראל מהקליפות, וזה, כל זה, זה נקרא בסוד תיקון הנשמות, הבחינה הזאת. כאשר, כאשר יעקב אבינו העביר את כל, את כל המחנה הגדול, את מעבר יבוק, וראה את שתי הפחים הקטנים, רבנו ארי כותב את זה בשער הפסוקים, הוא מסביר פה שיש בזה סוד גדול מאוד בדבר הזה. הוא אומר, הפחים הקטנים זה הנשמות הכי קשות, הכי נידחות של, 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 של התיקון. וזה מאוד מעניין, אבל בפועל זה שתי פחים. זאת אומרת, יש פה שתי פחים קטנים של שמן. בפועל יש פה שתי פחים קטנים של שמן. אז שכח אותם, הם נמצאים אצלו, הם נמצאים שם. למה היא נפקמינה? מה נפקמינה ששתי הפחי שמן הקטנים, איפה הם נמצאים? אז הוא שכח אותם. מה קרה? האם זה משפיע על תיקון הנשמות האלה? אז רבנו ארי מסביר נקודה מאוד עמוקה. כל דבר בעולמנו, כל דבר, וגם הפרטים הכי גשמיים בעולם שלנו, בפרט צדיקים מאוד גדולים, הם מרמזים על מציאויות ועולמות ותיקונים רוחניים מאוד גדולים. הפחים האלה שהם מרמזים על הנשמות, על הנשמות הכי קשות לתיקון, איפה שהן נמצאות, שם הנשמות נמצאות. זאת אומרת, שחביב ממונם של צדיקים עליהם, זה לא רק כפשוטו הממון. יש פשט גם על הממון, יש פירוש כפשוטו על הממון, אבל יש פירוש מאוד עמוק. הפרטים, הרכוש, החפצים שיש לצדיק, זה תיקונים רוחניים מאוד מאוד עליונים. הפחים הקטנים, שברגע שנמצאים אצל יעקב אבינו, ברכוש אצל יעקב אבינו, באוהל שלו, אז זאת אומרת שהנשמות האלה נמצאות אצל יעקב אבינו. ברגע שהוא שכח אותם, מיד יש סכנה גדולה מאוד לנשמות האלה, שהסמך מהם ייקח אותם. לכן יעקב אבינו מוסר את הנפש, מסר את הנפש ללכת להביא את הפחים. זה, כמובן שזה לא כפשוטו על, על שתי פחים קטנים של שמן. זה על העניין הרוחני שנרמז בעניין של שתי פחים של שמן. והסמך מהם ראה שהוא בא לקחת גם את זה, אז זה כתוב, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. למה הוא נאבק איתו? הסיבה שהוא נאבק איתו, זה מכיוון שכל מה שיש, כל מה שיש לסיטרא אחרא, צריך לדעת כלל גדול. כל דבר בבריאה, בעולם שלנו, זה באמת בכל הבריאה, אבל אני אדבר על העולם שלנו. כל דבר שיש בעולם שלנו, חייב להתחבר עם צינור, עם דרך לקבל חיות. מצד עצמנו אין לנו חיות, אנחנו רואים, רגע אחד אין לנו איזה גירוי, אין לנו איזה חוויה, אין לנו שיחה. או אם אדם זוכה, מחיה את עצמו בתורה, במצוות, בעבודת השם. ברגע שאדם, זה מה שחזל אומרים, משועמם, החזל רואים, בחזל רואים שזה אחד המצבים הכי מסוכנים בחיים של האדם. שיעמום זה אחד המצבים, למה? כי השיעמום זה אומר שאדם אין לו מאיפה לנהוג חיות. אין לו עכשיו כלום, אין לו שום גירוי, שום התעוררות לעשות שום דבר. יש מקומות שרשי כותב, שעמום מביא לשיגעון. כי ברגע שאדם אין לו את החיות. העם ישראל, התכלית האמיתית שלנו, זה שהחיות תימשך אלינו מתורה, ממצוות, תפילות, מעשים טובים. זה התכלית שלנו, זה בעצם כל הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, שנתקשר עם הבחינה הזאת. הגויים יש להם את הבחינות שלהם, באמת יש להם גם קצת של קדושה. שבע מצוות בני נוח, אם הם יקיימו, גוי שמקיים שבע מצוות בני נוח, יש לו שכר על זה, על הדבר הזה. אבל הסיטרא אחרא הגמורה, אין להם שום צינור של חיות, רק צינור אחד. ומהו? נשמה יהודית שנמצאת בשטח, באזור שלהם. זה כל החיות שלהם. אין להם, הם רוצים שפע, הם חייבים ללכת לאיזה יהודי, לתפוס איזה יהודי, לזרוק אותו לאיזה מסיבה, לעשות לו חידושים, לכן הם גם רוצים כל כך, משדרים ומגרים כל כך את נשמות ישראל, תבואו אלינו. למה? כי כל יהודי ברגע שעובר לאזור שלהם, מיד הופך להיות צינור של שפע עצום ונורא אליהם. זה המצוות שלהם. לנו, אנחנו מניחים תפילין בבוקר להתחבר עם אור של התורה, תלית, עם מקיפים וכן הלאה. אבל להם, בשבילהם, מה זה התלית והתפילית שלהם? עוד יהודי שהם תופסים. לכן, זה היה הסיבה שהסמך מהם בא לי ולכם עם יעקב אבינו, את הנשמות של הפחים הקטנים, זה הנשמות הכי נידחות, הסמך מהם עליהם מוסר את הנפש מאוד. למה הוא מבין, זה כתוב, הרמח"ל כותב את זה, רבן נוערי ועוד, הוא אומר, הוא מבין שהם לעולם בחלק שלו.
הכל הבנייה שלו בעצם הוא בונה על הנשמות האלה, על הנשמות של הפחים הקטנים. כי הוא אומר, זה לא יילקח ממני, ואני אעשה הכל גם שזה לא יילקח ממני. עכשיו, בדרך כלל הנשמות האלה זה גם נשמות שבאמת קרובות מאוד ליצר הרע. המציאות שלהם היא גם מאוד קרובה למציאות של היצר הרע. ואז על זה הוא לא מוכן לוותר ליעקב אבינו, מה פתאום אתה בא? מבחינתו, אתה גומר אותי. את כולם אתה לוקח ממני. אני לא מוכן בשום פנים ואופן. לכן, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. רש"י כותב, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, אז רש"י שואל, יותר נכון, מתבונן, מה זה הלשון ויאבק? עכשיו, אנחנו רואים את הפסוק הזה, לנו אין שום בעיה. היום זה... ברחוב אפשר לראות מודעות, היאבקות חופשית, היאבקות תאילנדית, איגרוף תאילנדי, זה, הכל אנחנו מכירים את המילה הזאת, זה מושג מוכר. אבל אז בתקופת רש"י עוד לא היה היאבקות חופשית ולא היה איגרוף תאילנדי, אז הוא לא הבין מה, לכאורה, הוא לא, אומר, יש מקום להתבונן. אז רש"י כותב שתי פירושים, מה זה ויאבק. לשון אחת, רש"י אומר, מלמד שאלו אפר מכפות רגליהם, עד כיסא הכבוד. למעשה, רש"י לא מביא, זה מדרש. במדרש ובזוהר כתוב, מלמד שאלו אבק מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. רש"י מביא את זה רק בשינוי קל בלשון. וזה פירוש ראשון. לכן, אז לפי זה, מה זה ויאבק? לשון אבק. שאלו את האבק מכפות הרגליים עד לכיסא הכבוד. הלשון שנייה, רש"י אומר, ידוע בכללי המדרש, א' וח' מתחלפות. זה אותיות מתחלפות. בכללי המדרש, האותיות המתחלפות, החכמים ידעו שמותר להם להחליף אותיות וללמוד מזה. אז האלף של אבק מתחבק, מתחלף עם ח' וזה הופך להיות מאבק לחיבוק. לשון של, זה גם העניין של אבוקה. זאת אומרת שדברים מתחברים בעניין של חיבוק, זה מרמז בעניין של ויאבק. אז רש"י אומר, כשאנשים נלחמים אז הם מחבקים אחד את השני, תוך כדי המלחמה. אז יש פה שתי פירושים מה זה ויאבק. אחד זה אבק, אחד זה החיבוק. מבחינה של החיבוק. העניין של האבק, זה למעשה הזוהר בפרשת השבוע, הוא קצת נוגע בנקודה הזאת, הוא פותח לנו קצת את הנושא הזה. הזוהר אומר, יש אפר ויש אבק. אפר זה שורש הקדושה, אבק זה שורש הקליפה. הבירור הקשה ביותר שיש, זה הבירור בין האפר לבין האבק. ולמעשה, שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון על גזירת המיטה, איך הוא אמר לו על העניין של גזירת המיטה? כי אפרת ולאפרת שוב, הוא באמת, הוא הבטיח לו הבטחה גדולה, יש בזה נחמה גדולה מאוד. כי האבק זה שורש הקדושה, אז הוא אמר לו, אתה תעבור מה שתעבור. אתה תרד עכשיו, אתם יורדים ל-6,000 שנה, לגירושים, לגלויות, אסונות וכן הלאה, אבל אני מבטיח לכם, אתם תחזרו אל האפר דקדושה. בסופו של דבר, הכל יתוקן. זה נרמז בתוך המילים האלה, כי אפרת ולאפרת שוב זה נרמז, כי אתה תשוב אל האפר של גן עדן, לבחינה הזה, הכל אווירה דגן עדן וכן הלאה. ומצד שני, הזוהר אומר, ואפר זה הנוגבה דתאום הרבה. זאת אומרת, זה עומק הכוחות של הסיטרא אחרא נרמזים בעניין של... אבק, לא אפר. אבק, בעניין של אבק. כן, בעניין של אבק. למעשה, כבר... נתקלנו עם העניין של האבק בחומש בראשית קודם לכן. פרשת וירא, כתוב שוירץ אברהם לקראתם, הוא ראה את השלושה מלאכים. בהתחלה הוא חשב, רש"י כותב, שלוש ערבים. ערבים, מה זה ערבים? אז שבטים נודדים, מה שאנחנו קוראים היום בדואים, אבל לא בדואים מודרניים, בדואים של המדבר. אז הוא עושה הכנסת אורחים לכל העולם, אברהם, אז הוא הכניס אותם. הכניס אותם מזה, עשה להם הכנסת אורחים, אברהם אבינו. אז אמר, מה הדבר הראשון שהוא אומר להם? קחו מעט מים ורחצו רגליכם. רש"י כותב, למה לרחוץ את הרגליים? כי היה להם אבק על כפות הרגליים, שזה היה עבודה זרה שלהם שהיו משתחווים לאבק על כפות הרגליים. עכשיו זה מאוד מוזר. איזה מין עבודה זרה זאת היא? זה אבק על כפות הרגליים. וזה, מי שמע כזה דבר? לנו זה נראה מוזר גם לעשות פסל ולהשתחוות לו. אבל כל שכן, אבק על כפות הרגליים. קצת דיברנו על זה בעבר, נזכיר קצת את העניין הזה. העניין של כל המושג של עבודה זרה, שנשכח
התבטל מעלינו, שחכמי אנשי כנסת גדולה, שהקימו את בית המקדש השני, ביטלו את היצר של עבודה זרה, לא במוחלטות. כתוב בגמרא שהיה איזה גור אריה יצא מקודש הקודשים, שזה היצר של עבודה זרה, והם ביטלו אותו. שרפו אותו, ביטלו אותו, אבל כתוב שנפלה שערה ממנו. שערה. כל השיגון של העולם זה שערה אחת מהיצר של עבודה זרה. זה כזה טוב ובואו, ותראו מה שערה אחת עושה לנו בבחינה הזאת. אז היצר של עבודה זרה, למעשה, נגיד את זה בקצרה, זה חוכמה מאוד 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 עמוקה בבריאה, העניין של עבודה זרה. כתוב בזוהר הקדוש, מה המקור של החוכמה הזאת, איך העולם למד, איך העולם השיג את זה. כתוב שאדם הראשון למד את החוכמה הזאת בגן עדן. זה נקרא העלים, זה העלים של עץ הדעת טוב ורע. זה כל החוכמה של העבודה זרה, ובעלים של של העץ הדעת טוב ורע, יש חוכמה גדולה מאוד איך לפעול, להניג ולקבל השפעות מאוד גדולות בבריאה. ולמה זה נקרא עבודה זרה? אז הוא אומר במפורש שאברהם, שאדם הראשון יצא מגן עדן, הוא היה חייב להשתמש בחוכמה הזאת. כדי להתקיים בעולם, הוא היה חייב לדעת את החוכמה הזאת. גם מה שהוא לימד את זה, זה לא היה, אז הוא אומר במפורש, לא היה לו מטרה לא טובה. כי בחוכמה הזאת אפשר גם להשתמש לדברים טובים. אבל העולם, מי הנכד של אדם הראשון, מי אנוש, התחילו לסטות ולקח את זה למקום לא טוב. אבל למעשה, העניין של עבודה זרה זה לדעת איך להמשיך השפעות מאוד מאוד גדולות בעולם על ידי ידיעה של חוכמות, חוכמות מסוימות, להמשיך השפעות. אנחנו יכולים ללמוד את זה היום מהמדע. עד לפני כמה שנים, לא, זה לא הרבה שנים, לא ידעו מה זה חשמל. זה היה, החשמל היה סוד. לא, לפני 200 שנה לא היה חשמל בעולם. אז קצת לפני זה התחילו להמציא את זה, עד שהשתמשו בזה, לקח זמן. לא ידעו מה זה חשמל. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש חוכמה שאנחנו יכולים להשתמש בה לדברים מאוד טובים. חשמל אפשר להשתמש בה לדברים מאוד טובים. אפשר גם הפוך. זאת אומרת, כל החוכמות האלה, זה חוכמת המדע הטבעי, זה חוכמת העבודה זרה, זה בעצם כוחות שהקדוש ברוך הוא הניח בבריאה, והם ידעו איך להשתמש בזה. אפשר היה להשתמש בזה לדברים טובים. זה הבחירה של האדם, לקחת את זה למקום לא טוב. אחד מכללי החוכמה הזאת, אחד מהכללים של החוכמה הזאת, שיש צורות מסוימות, יש מילים מסוימות, וזה תלוי גם במקום ובזמן, שמי שיודע את זה עושה צירוף מזה, ופועל פעולות רוחניות מאוד מאוד עמוקות והשפעות מאוד גדולות בדבר הזה. כמו אחד הדוגמאות זה העגל. עשו עגל, עכשיו הם עשו את העגל י' ז' בתמוז, זה היה 40 יום אחרי מתן תורה. עכשיו הם עשו את העגל, אחרי שהם עשו את העגל, חצי שעה אחרי שהעגל יצא ועומד והכל בסדר, ארגנו שם, היה שם הסדרנים, ארגנו, מה הם אומרים לעגל? אלו אלוהיך הישראל אשר הוציאו לך מארץ מצרים. לכאורה, יכול להיות טיפשות יותר גדולה מזה בעולם? זה כבר בגבול השיגעון. איך אתה אומר, לדבר שאתה עשית לפני חצי שעה, אתה הוצאת אותי מארץ מצרים? לכאורה, בפשט, זה בעיה פסיכיאטרית גמורה. זה לא, בכלל לא בעיה רוחנית, לא צריך לדבש אותם. צריך תרופות, זה, לא יודע, אולי קלודקס, משהו, צריך לתת להם, ציפרלקס. זה לא, זה נראה שיגעון גמור, הדבר הזה. ודאי שהם רואים, זה מדע שזה לא כפשוטו. ודאי שזה הדברים לא כפשוטם. הם התכוונו על השורשים הרוחניים שהעגל מרמז וקשור עם זה. כשהם עשו את העגל, הם כיוונו לשורשים הרוחניים של הדבר הזה. אז זה קצת אמרנו, זה בקצרה מאוד, זה הקדמה. העניין שהשתחוו לאבק שעל כפות הרגליים, זה מרמז למעשה על דרך ועל פעולה שממשיכה עולמות מאוד מאוד רוחניים, מאוד לא פשוטים לעולם שלנו, זה העניין של השתחוות לאבק של כפות רגליים. ועם כל הבחינה הזאת, בא סמך מהם נלחם עם יעקב אבינו. זה הבחינה שנלחם עם יעקב אבינו. והנשמות הקשות ביותר לתיקון, זה הנשמות שקשורות עם האבק הזה. שיש להם קשר עם האבק הזה. קצת נפתח את הנושא, מה זה בעצם הלכה למעשה, העניין של האבק.
בזוהר הקדוש, הזוהר אומר שהאבק מרמז על נוקבה דתאומה רבה. בהרבה ספרי חסידות, קצת פנימיות התורה, כתוב אבק, שעוד רמז לעניין של אבק, ראשי תיבות, עוד ברית קודש. זה רמזים קצת על העניין של האבק. הנקודה העמוקה של זה, שהאדם, כמו שאמרנו קודם, האדם בעולם הזה בעצם חסר חיות, ואנחנו חייבים לפעול, בעולם הזה חייבים לעבוד כדי לקבל חיות. ויש בכללות, באופן כללי, יש שתי צינורות, שתי עולמות, זה נקרא מרכבה, המרכבה של הקדושה והמרכבה של הטומאה, זה לעומת זה עשה אלוקים. המציאות האמיתית, הפנימית באדם, שאנחנו פה בבחינת מלכות שנקראת דלת למגרמי כלום. לנו מעצמנו אין כלום. השאלה, הבחירה שלנו זה לאיזה מרכבה או לאיזה בחינה אנחנו מתחברים כדי לקבל ממנה חיות. ודאי שברוך השם, על זה אנחנו מודים שקיבלנו תורה, שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו. תתחברו איתי על ידי התורה, מצוות, כמובן, כל עבודת השם שאנחנו הרבה פעמים מדברים, זה הנקודה של ההתחברות עם המרכבה של הקדושה. אבל לעומת זה, יש בחינה של להתחבר עם המרכבה של הטומאה. והמרכבה של הטומאה היא באה ואומרת, גם אני יכולה לתת לך חיות, גם אני יכולה לתת לך שמחה, חוויה, עושר, ואתה לא מאמין? בסדר, זכותך לא להאמין, בוא אליי, בוא תחווה. זה כמו שאומרים לבן אדם, בוא פעם אחת תשמע שיעור תורה, בוא לתפילה, תסע פעם אחת לאומן, תרגיש קצת בלב. גם הסמך מהם אומר את זה. הסמך אומר, יש לו היום, זה, ברוך השם, הרבה ערוצי פרסומת. כל המדיה משרת אותו בצורה מאוד זה, מאוד, מסירות נפש מאוד גדולה, המדיה משרתת את הסמך מהם. והיא אומרת לאדם, בוא תראית, יש לי חיות, בוא תקבל ממני את החיות. אמרת, מה זה הפנאטיות הזאת, להתעלם ממני לגמרי? זה גם, סתם, זה לא חכם. כשאתה מחליט דברים בלי לבדוק, זה הטענה שלו, אני אומר שאתה טענה שלו, זה לא חכם. תבוא לאירועים שלי, בוא תחווה את החוויות שלי. כמובן, המלחמה היא עצומה ונוראית. המלחמה היא עצומה ונוראית. כי הקדוש ברוך הוא השאיל למרכבת הטומאה, לכל העולמות האלה, לכל הבחינות האלה, הוא השאיל חיות גבוהה מאוד. שאלה, כי אחרת לא היה לנו ניסיון. זה, אם היה, פה היה את המאכל הכי טוב בעולם, ופה היה איזה בוץ או איזה משהו מלוכלך ומקולקל, מי יבחר בזה ואיזה ניסיון, אין פה בחירה. חייבים, זה כתוב הרבה מסורים, שהקדוש ברוך הוא השאיל לסיטרא אחרא ניצוצות קדושה מאוד גבוהים כדי זה, כדי שיהיה לנו בחירה. לכן יש לו מה להציע לנו, כביכול, כן? חוויה, חיות, שמחה. אבל אנחנו באור השם כבר עברנו מה שעברנו, בדקנו מה שבדקנו. אז זה אומר הזוהר הקדוש, כל מי שמתחבר לקבל חיות מהמקום שלו, זה חורבן והרס. זה באותו רגע של ההצעה, של הפיתוי, זה נראה, יש פה עולמות. ברגע הפיתוי. וזו העבודה שלנו תמיד לזכור ולהפנים ולצעוק הרבה לשם, שלא נתבלבל מזה. בא היצר הרע ומציע, אז הזוהר אומר שכל מי שמקבל חיות מהבחינה הזאת שנקראת אבק, זאת אומרת, האבק מרמז על דרך של קבלת חיות. ברגע שמקבלים חיות מהמקום הזה, התולדות של זה, התוצאות של זה יהיה חורבן וארס גמור. אחרי זה נקרא מדבר שממה, כי זה משומם, זה הורס ומחריב את כל זה. לצערנו הרב, אנחנו רואים, אדם מתחבר, אנחנו לא מדברים כרגע על המלחמה ועל הנפילות, אנחנו מדברים שאם חלילה אדם מתחבר עם איזשהו בחינה של היצר הרע, זה ממש אפשר לראות לפעמים, איזה ארס קורה לו בחיים, ממש החיים שלו נחרבים, כי זה המהות של האבק. המהות של האבק זה להחריב את החיים של האדם. הוא לא, זה, הוא בא אלינו עם הפיתויים, עם התיאטרון הכי יפה בעולם, אנחנו צריכים לזכור, זה שין דלת שרוצה להרוג אותנו. זה הכל הלבשות של בעצם הדברים הכי נוראים. וזה הבחינה הזאת. לעומת זאת, העבודה של בחינת אפר זה לקבל, לדעת שאין עוד מלבדו שמחיה אותנו. איך הוא מחיה אותנו? על ידי לימוד התורה, מצוות, תפילה, חסדים וכן הלאה. אז ברגע שאדם מקבל את החיות בדרך הזאת של האפר, זה הזוהר אומר, על זה נאמר,
הכל נהיה מן האפר ואפילו גלגל החמה. זה רמז גדול מאוד, זה כתוב בזוהר וגם במיתר של רבא בראשית. זה דבר מאוד עמוק מה שכתוב, הכל נהיה מן האפר ואפילו גלגל החמה. גלגל החמה זה תפארת האצילות, זה מחיה את כל הבריאה. תראה, מה זה אפילו גלגל החמה? מה הכוונה של חז"ל? הכוונה שהעבודה של האדם שמתבטל למרכבה של הקדושה, פירוש הדבר, אני רוצה שהחיות שלי תהיה מצד הקדושה, מצד התורה, תפילה, כל אחד בהתחברות שלו. ברגע שאדם מתחבר עם זה, הוא מקיים את כל הבריאה כולה. זה הכל נהיה מן האפר, הכל נהיה מעבודת האפר של האדם, כל הבריאה כולה נהיה משם. לכן, הבירור בין האפר לאבק, זה הבירור הכי קשה, ויש במשך הדורות, העניין של המרכבה, זה נקרא המרכבה, זה סדר של השפעות. כתוב בספרים הקדושים שהסדר השפעות הזה משתנה מדור לדור. היו דורות ראשונים, דורות אמצעים, דורות אחרונים, דורות של והדורות הכי קשים לתיקון זה דורות העקביים. הדורות של העקביים. תמיד היה את הניסיון בין היצרה לבין הקדושה. תמיד, מי חטא אדם הראשון, תמיד יש את הבירור הזה. כל דור יש לו מהות אחרת של בירור. מהות אחרת. הדור שלנו שנקרא עקבתא דמשיחא, זה פירושו של דבר, זה לגעת בעצמות הפנימית ביותר של המלחמה ושל הבירור, של הנקודה הזאת. והדרך היא שמצד אחד הרבה פעמים יש הסתרות פנים מאוד גדולות מצד הקדושה, הסתרות פנים מצד שכביכול אין חיות מזה, ומיד שאין חיות מזה, היצרה פותח את כל הזה, פותח את כל ההשפעות שלו, בוא אליי, בוא תקבל ממני. לכן המאבק בין נקודת האפר לבין נקודת האבק, מאיפה לקבל את החיות ולהכיר שאין לי שום דבר מצד עצמי, בדור שלנו יש בירור חדש ומאוד מאוד, מאוד עמוק ופנימי על הנקודה הזאת, על הנקודה הזאת של האבק והאפר. לכן, ויש בחינה של בירור שכלי, יש מקום שיותר בין השכל ללב, אבל יש מקום של בירור האבק והאפר, זה בעצם התענוג עצמו. זה נשמות שאומרות לקדוש ברוך הוא, אתה בראת אותנו באופק הזה שאנחנו רוצים תענוג. אנחנו רוצים תענוג. זה החיות שלנו. אם אתה נותן, אנחנו מתחברים איתך. לא, אתה לא נותן, יש ברוך השם, יש היום איזה מיליארד אפליקציות. כל פעם מגלים עוד גלקסיות, כל גלקסיה מקבלים עוד זה, סדרה של אפליקציות באייפון, זה הכל בשפע גדול. המלחמה פה, אם נשים לב, היא כמעט לא שכלית, אלא רגשית ותאווה. זאת אומרת, היום האדם נכנס לסופר, אנחנו גם לא, אנחנו כמעט לא יודעים אפילו מה זה לקרוא לאכול. לא לאכול לפני 10 דורות. לפני כמה עשרות שנים, היום בן אדם אוכל פרוסת לחם, אם אין שם ממרח, עם איזה חמוצים או תחינה, האדם מרגיש שהוא נחנק, זה כאילו חנקו לו את הנשמה. רק חסר איזה פרט אחד בזה, איזה תוספת אחת, האדם מרגיש כאילו מצוקה נפשית גדולה. עכשיו, מה השורש של זה? השורש זה שאנחנו נשמות שצריכות להרגיש את עצם התענוג, עצם חוויית החיים. זה לא שכלי. אפשר לראות בספר מורה נבוכים ועוד ספרים, הדורות של הראשונים, היה להם שאלות פילוסופיות עמוקות מאוד, והם היו מתחבטים בזה באופן כזה שהם היו חסרי מנוחה אם לא היה תשובה לאיזו קושייה בפילוסופיה. זה עם ישראל, היו ממש חסרי מנוחה. חפש מישהו בדור שמכפל, קודם כל אף אחד בכלל לא יודע מהשאלות האלה, את מי זה מעניין בכלל השאלות האלה, אבל גם נגיד שבמקרה הגיעה שאלה לאדם כזה והוא לא יודע את התשובה, מי אכפת לו בכלל? מה אכפת לנו? לנו אכפת היום הטעם של הבמבה. למי אכפת בכלל מזה? זאת אומרת, אנחנו מבררים את נקודת המורגשות, נקודת המורגשות והתענוג בחוויה שלה. זה אם זה אנחנו לא מקבלים, והכל לא שווה לי. נותנים היום לאדם לאדם עולמות של חוכמה, של חשיבות, יעשו אותו הכל. תכלס, איך עשית את הסטייק? את הדג, איך בישלת אותו? זה לא בא אותי הרבה מעבר לזה. זאת אומרת, אנחנו בנקודה מאוד גשמית. שצריך לדעת
שאנחנו לא בנקודה הגשמית הזאת, בגלל שאנחנו נשמות נמוכות או ירודות, זה לא בגלל זה. הסיבה שאנחנו בדבר הזה, כי משמיים מורידים אותנו לברר את הנקודה הזאת. כמובן שאחד המקומות של הניסיון הכי גדול זה התאווה הידועה. זה אחד המקומות של הבירורים המאוד מאוד עוצמתיים של כל הבחינה הזאת. הנשמות, ברגע שהן יורדות למורגשות כזאת, ההתקשרות עם המקום הלא טוב הוא מאוד מאוד עוצמתי. מאוד מאוד עוצמתי, זה התקשרות מאוד מאוד. זה למעשה, זה המושג בדור שלנו היום מחור. היום זה לא, היום זה כבר, מחור לסמים זה כבר, זה לא הדור הזה, זה הדור הקודם. היום כבר יש עוד 30 סוגי התמכרויות יותר חזקות מהדבר הזה. מה זה המחור? המחור זאת אומרת למעשה התצמדות, התקשרות, התחברות עם מקום התענוג והחיות באופן כזה שאדם כבר לא מסוגל להיפרד מהמקום הזה. זה הנקודה של הזה. זאת אומרת, יש היום אדם שמחור לחלבה, וזה מישהו סיפר לי, חלבה וקפה בבוקר. עכשיו הוא אומר, אם אני לא, אין לי חלבה וקפה בבוקר, ברור, עכשיו הוא מתפלל שחרית, הוא מתפלל בזה, ביהודי, זה תלמיד חכם וכן. הוא אומר, אבל הוא מאוד אמיתי, הוא אומר לי, אם אין לי בבוקר אחרי התפילה קפה וחלבה, הוא אומר, אשתי בסכנה. זה יכול להיות פיגוע בבית, הדבר הזה. אז אי אפשר, אבל דיברנו על זה. זה המקום שאנחנו מאוד צריכים את המורגשות של החיים, את המורגשות של החוויה הגשמית. עכשיו, הסכנה הגדולה בזה, הנקודה הגדולה, כשאדם מתחבר עם המקום הזה, הוא נקשר עם המקום הזה, התקשרות מאוד מאוד חזקה, וזה בעצם חוסר יכולת שלנו להתנתק מתאהבות. זה גם עם אדם, ברוך השם, זה יכול לחזור בתשובה וללמוד וזה, ומי שקצת מכיר את עצמו, ברגע אחד, אדם רואה כל המצרים ותאילנד וברזיל ביחד, הכל עובר לי בתוך המוח, ואני נמצא בתוך כל המקום הזה. הסיבה היא, כי אנחנו מבררים מקום כל כך קשה, מקום של התקשרות מאוד חזקה. ובאמת, אחד הניסים, זה הנס, לא, זה הנס של הדור שלנו, זה התשובה. התשובה זה נקרא סוד איחוד עליון מאוד, שמתעורר אור רוחני ממקום מאוד מאוד גבוה, שמאיר לנשמות שכביכול הכי קשורות עם הסדרה אחת. כולנו יודעים, זה באמת אני להם, באמת אין הבדל, כולנו היינו מחורים וכולנו היינו שבועים בסדרה אחת, יש כאלה שזה יותר מוחצן, זה יותר נראה בחוץ, יש כאלה שזה יותר בפנימיות שלהם. לאף בעל תשובה בדור שלנו, לא היה שום סיכוי שהוא יחזור בתשובה מצד עצמו. אין כזה דבר, אין כזאת מציאות בדבר הזה. פשוט, זה נעשה ייחוד עליון שמוריד טיפות, ניצוצות של אור אלוקי לתוך הנשמות, נשמה יהודית, ברוך השם, אנחנו נשמה יהודית, אנחנו חלק אלוק ממעל, מקבלים את זה, ברגע אחד מתנתקים מהכל. כמו שהזכרנו כמדומני, אחד הצדיקים כותב, שבאמת אף פעם לא היינו קשורים עם הסתרה אחרי קשר האמיתי. למה? כי קשר רשעים אינו עולה מן המניין. זה באמת לא קשר אמיתי, אבל על כל פנים, מה שאנחנו חווים, מה שאנחנו מרגישים, זה התקשרות מאוד מאוד, מאוד חזקה. זה הסוד, הצדיקים, יש, כתוב בספרים הקדושים, שיש מקום מאוד עליון, שהוא מתעורר לפעול פעולה שנקראת איחוד, זה מוריד אור רוחני מאוד גבוה ממקום מאוד עליון, אלא המקום שבו אנחנו נמצאים, וברגע אחד מעורר את הנשמות. ולכן היום רואים, אדם 20-30 שנה, עם שיא הסתרה אחרא, אחרי, קבל את האור הזה, אחרי 3-4 ימים, יש לו בעיה אחת, נשאר לו בעיה אחת בחיים. למה עוד לא רבי שמעון בר יוחאי? אני רואה אנשים, בסדר, תן לקדוש ברוך הוא כמה חודשים לפחות. זה, לא, לא רוצים, זה היום, זה נשמות כאלה שאני חייב להיות רבי שמעון בר יוחאי תוך שבועיים. אני מתפשר עד חודש, לא יותר מזה, אני לא מתפשרים על יותר מחודש. אבל זה הסיבה, כי האור שמעורר את הנשמות הוא בא ממקום מאוד גבוה, וזה סדר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הדור שלנו זוכה לזה ממש כפשוטו. אבל חייב שהצדיק יעשה מסירות נפש בשבילנו. זאת אומרת, כדי להמשיך את הפעולה הזאת, הצדיק צריך לפעול כדי להמשיך את סוד הייחוד לתוך הנשמות. זה היה למעשה, כל ויאבק איש עמו עד השחר, זה הסוד. שכבר יעקב אבינו התחיל את הבחינה הזאת להעלות את הנשמות, מהמקום הנמוך ביותר
להעלות אותם עד כיסא הכבוד, להביא אותם לתיקון שלהם. כמובן שבמשך הדורות זה כל פעם נפעל ונפעל יותר ויותר הבחינה הזאת, שהרבה הרבה ספרים קדושים, זה גם חזל, הנשמה של האבק זה עקבתא דמשיחא. מכיוון שיש בחינת אבק, אמרנו אבק זה ההתחברות עם המרכבה, עם המלכות, עם הקליפה, הנוגבה דתאומה רבה. אבל יש אבק שהוא כנגד הראש, יש אבק שהוא כנגד הידיים, אבק כנגד הרגליים. כל זה מרמז על עוצמת ההתקשרות. הירידה של המדרגות של האבק זה עוצמת ההתקשרות. ויש ביטול שלם לקומת הסיטרא אחא, כביכול, זה הקליפות אומרים את זה, הם אומרים לסיטרא אחא, את כל החיות שלי, את התרבות שלי, את האמונה שלי, את ההשקפה שלי, ומי שמתנגד לזה נקרא כופר. וברגע שמתקשרים זה, זה דברים מאוד חריפים, מה שיש במקום הזה, כל השיגונות של העולם מתעוררים כשאדם מתקשר עם האבק על כפות הרגליים. זה אומר, החיות זה התאווה, והתרבות זה האמונה, שרק ככה צריך לחיות, ומי שמתנגד לזה נקרא כופר. זה למעשה, קצת התבוננות, אנחנו נראה שזה מה שהתרבות שלנו היום. זה כל הנקודה של הגאים וכן הלאה, זה אדם מסכן, יש לו את הדבר הזה, צריך להתפלל לה, והוא מסכן. אבל זה לא זה הבעיה הגדולה. הבעיה הרבה יותר גדולה זה שהפכו את ההפקרות, ובלי גדרות, וכמה שהם הרבה בתאווה, הרי זה משובח, הפכו את זה לדגל התרבות. ליסודות התרבות. זה הרבה יותר בעיה מעצם התאווה עצמה. זה ממש האבק על כפות הרגליים. זה חוצפה כלפי שמיים מאוד גדולה, הדבר הזה. היום, שמישהו ינסה לגשת לתקשורת, אם יש לו איזה קשר, שידבר בתקשורת כנגד הגאים. בעדינות, אפילו לא להגיד להרוג אותם, רק קצת להעביר ביקורת, אולי זה נגד סדר הבריאה. אחרי הכל, סדר הבריאה זה לא הוליד, אין פה הולדה. מי שיגיד את זה היום בתקשורת, זה אי אפשר לתאר איזה זה. אין דבר יותר חמור מזה. היום במדינה, כרגע, זה לא תמיד, אבל כרגע זה שקול כנגד החמאס. זאת אומרת, זה והחמאס זה שני הדברים הכי נוראים שאפשר. המשבחים את החמאס והעבירים ביקורת על התרבות הזאת, כל זה זה בחינת התרבות, כל המציאות של האבק. האבק על כפות הרגליים זה מאוד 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 קשה. כתוב בספרים הקדושים עוד רובד קצת זה שיש בחינות רבות מאוד ומדרגות רבות מאוד של התקשרות הנשמות עם הקדוש ברוך הוא. כי באמת כל מה שאנחנו רוצים וכל העניין שלנו האמיתי זה לקבל אור השם. זה בעצם מה שאדם צריך, רוצה והתכלית. ויש בזה הרבה הרבה מאוד מדרגות, הרבה מאוד בחינות והרבה מאוד מדרגות. יש מדרגה מאוד מאוד נסתרת ונעלמת בהתחברות וההתקשרות, והיא נקראת בסוד השעשועים העצמיים של הקדוש ברוך הוא מיני ובי. ככה זה נקרא בלשון המקובלים. המדרגה הזאת היא מאוד גבוהה ומאוד נעלמת, והיא הייתה בסוד מה שכתוב, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונהיה חלל פנוי, ולפני זה כתוב אור אין סוף ממלא כל המציאות. אור אין סוף ממלא כל המציאות זה בסוד השעשועים העליונים ביותר, ואז נברא עולם שנקרא עולם המלבוש, עולם התאירו, ובעולמות האלה שהם הכי עליונים, שם זה נקרא השעשועים של המלך. שעשועים של המלך מיני ובי. כעוד שתשע. יש ספר מאוד עמוק בקבלה שנקרא עמק המלך. קראו לו הרב בחרך מאירופה, והוא כותב בספר עמק המלך, מה אנחנו יכולים להבין על השעשועים, וגם אם הקדוש ברוך הוא משתשע מיני ובי עם עצמו, מה העניין שלנו בזה, מה זה קשור אלינו? למה עלינו לדעת את הדברים האלה? אז הוא אומר שם דבר מאוד, עמוק. כתוב שחז"ל אומרים, שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, התייעץ עם נשמות ישראל. ונמלך בנו. זה ככה מדרש רבה אומר. גם כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם,
הוא היה צריך כביכול איזשהו סיבה לברוא את העולם. עכשיו, אחרי בריאת העולם, כל סיבה של לקיים את העולם, להשפיע על העולם, זה העבודה שלנו בעולם הזה. אבל לפני שאנחנו נבראנו, אז מה... אז איזה סיבה יש לו לברוא את העולם? זה כלל, זה כלל מאוד גדול בכל סדר הבריאה, שבלי התעוררות תחתונה, אין פעולה עליונה כנגדנו. זה שאלה מאוד ידועה הדבר הזה. ואז כתוב, שעלה לפניו השעשועים שיהיה לו מהצדיקים של לעתיד לבוא. הוא ראה את הצדיקים, את עבודת הצדיקים לעתיד לבוא, והיה לו שמחה ועונג מאוד גדול מהדבר הזה, ואז הוא ברא את העולם. וזה נקרא סוד האין סוף, סוד עולם המלבוש, וכן הלאה, יש שם בחינות שונות של פירוטים. הדבר הזה, הבחינה הזאת היא, שעלה לפניו עונג של השתעשע עם נשמות הצדיקים, יש מקום כזה עליון, זה נקרא שיהודי זוכה לקבל את השעשועים העצמיים של הקדוש ברוך הוא בעצמו. אנחנו לא מבינים הרבה בזה, אבל זה החיבור והאיחוד המקום של שהנשמה היהודית מחברת עם הקדוש ברוך הוא במקום הגבוה ביותר, זה נקרא נקודת העצמות. בספר עמק המלך הוא קורא לזה שעשועי המלך, השעשועים של המלך עצמו. להמשיך את זה פה בעולם, זה מעל גדרי התורה והמצוות. אנחנו כולנו יודעים ומאמינים, לעתיד לבוא אנחנו נגיע לזה בעזרת השם. לא יודע אנחנו נדע, כולם יגיעו למקום הזה. אבל בעולם הזה אין דרך וצינור להשפיע את המקום שנקרא השעשועים העצמיים. אין את הבחינה הזאת. וזה סוד מאוד מאוד גדול, שהנשמות של העקבת הדה משיחה, הם מתחברים עם הסיטרא אחרא במקום של חסרי אונים. זאת אומרת, יש לאדם, כל אדם יש לו חוסר אונים במקום של התחברות עם הסיטרא אחרא. לפעמים זה חוסר אונים שרואים את זה בחיצוניות, שאדם לא יכול להימנע מלעשות מעשים מסוימים. לפעמים זה חוסר אונים בפנימיות הנפש. אף אחד בעולם לא יודע את זה. אבל יש אנשים שאם אתה תיקח ממני איזה, נגיד בצורה הכי עדינה, ארבע אחר הצהריים זה עוגת קצפת עם גבינה. תנסה לקחת ממני את זה. יש לי, הכנתי בבית מערכות של נונטט, מטעני חבלה, אם תיקח את זה. מה זה? לכל אחד מאיתנו יש את זה. לכל אחד מאיתנו יש נקודות שהאדם מחור במקום הזה ולא יכול בשום פנים ואופן. ואז כלפי המקום הזה, מה נעשה? מה האדם יעשה כלפי המקום הזה? הוא מנסה להילחם בזה, זה יותר חזק ממנו, הוא לא יכול להתמודד עם זה. זה יותר עוצמתי ממנו. אז מה יעשה עם המקום הזה? המקום הזה זה למעשה להביא את האדם להכנעה והביטול הכי גדול לקדוש ברוך הוא. להגיד לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אני לא מסוגל. אני לא יכול בשום פנים ואופן. ואני מתבייש שעכשיו אני רואה פה איזו עוגה ואני חולם עליה ו... אני יכול ללכת כמה ימים עם העוגה, אני עוצם את העיניים, אני רואה היא מרחפת סביבי, ועוגות ורחפות סביבי. אני לא יכול לנתק את המחשבה, אני לא יכול לנתק את עצמי מזה. באמת אף אחד בעולם לא יודע את זה. אף אחד לא יודע שאדם צריך שיהיה לו זכות שהוא יראה שיש את זה בתוכו. תדעו, שידעו, זה באמת זכות לדעת את זה, שיש את זה לאדם. ואז זה התיקון של הדבר, הפעולה של הדבר הזה, זה לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, בורא עולם, אני חסר אונים לגמרי, אני מתבייש, אני יודע, אני מאמין בך, אני זוכה ברור של ללמוד תורה, אני זוכה להתפלל, אני רואה איזה חיות, אני יודע, אתה האמת, התורה האמת, וכמה שאני אומר, וכמה שאני מדבר, יש לי רגעים, יש לי מצבים, שכל כולי פה רק רוצה לתפוס את עוגת גבינה ולא לעזוב אותה, להתחבר איתה בזה, ואז אתה מתבייש, והוא נכנע, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, זה טוב בספרים הקדושים, דבר נורא. רק ההכנעה והשפלות והביטול הזה מגלים את השעשועים העצמותיים של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שזה מעל כל גדרי התורה הדבר, המקום הזה, שאי אפשר על ידי תורה ומצוות, אי אפשר על ידי תורה ומצוות לפעול איזושהי פעולה שתגיע למקום כזה. זה מעל התורה, זה מעל התורה שיש בידינו, מה שאנחנו יכולים להשיג ולהגיע היום. אבל על ידי ההכנעה השפלות שאדם מרגיש בנפשו, אז הוא זוכה להשיג התנוצצות מהמקום הנורא והעליון הזה. ולכן אנחנו רואים בדור שלנו הרבה פעמים, באדם, יום ראשון, שני, שלישי, הוא אמר, אני יודע מה התיקון שלי בעולם.
להיות בתאילנד, להדריך, זה אלפי גויים, הם לא יודעים בכלל איך, זה, איך מתארגנים בצורה נכונה על השיגונות של העולם. זה לא, לא סביר, יש לי מוח יהודי והתחברתי, התקשר. שלושה ימים הוא רק רוצה להיות בשיגונות הכי גדולים של העולם. יום רביעי חמישי, זה, הוא אומר, אני לא עובד פחות מרבי שמעון, מרבי נחמן וכן הלאה, הוא רוצה להיות הצדיק. איך, ואז זה התנודות הגדולות האלה. אבל צריך לדעת, שמהשלושה ימים הראשונים של השבוע, הוא קיבל את השלושה ימים האחרונים של השבוע. מהשפלות הזאת ומההכנעה שהוא קיבל מהמקום הזה, הוא יכל זה. וזה הנהגה, זה כתוב הרבה, הרבה, יש הרבה, הרבה מקורות, הרבה מקורות לזה שלא עכשיו הזמן, על הנקודה הזאת. זה הנהגה הכי לא מובנת בעולם, אדם לא מבין. איך יש לי רגעים שאני מרגיש שגוי, הוא פשוט מיותר בבריאה, כי הוא לא יודע בכלל לייצר תאוות, בכלל, אין לו בכלל בוחיל, הוא סתם זה, סתם בעל חי. אני חייב להעיר לו מה זה תאוות, אולי זה השליחות שלי בעולם, זה ברגעים האלה. וחצי שעה אחרי זה, שעתיים אחרי זה, לא שאני יום אחרי זה, פתאום האדם אומר, אני ורבי שמעון ביחד מתקנים את העולם, עכשיו הוא קיבל השגה חדשה, הוא מתקן את העולם ביחד עם רבי שמעון. התנודות האלה, הן כל כך קיצוניות, זה סוד האבק. הנקודה הזו זה סוד אהבה, שהפנימיות, למה בורא עולם הוריד אותנו, מעביר אותנו את האבק, שזה נקרא אבק על כפות הרגליים, למה הוא מעביר אותנו את, את הבחינה הזאת, אז כתוב, לקבל את ההכנעה ואת השפלות הזאת, את הענבה, בורא עולם, אם אתה עוזב אותי, השם ירחם, אני מחריב את העולם. אני צריך עוד שלושה, בשלושה אזורים בכדור הארץ, אנחנו מחריבים את העולם בשיגונות. אדם מגיע לכזה בושה, פעמים מתבייש מעצמו, מיד נעשה כלי לקבל את השעשועים העצמותיים של הקדוש ברוך הוא, השעשועים העליונים של המלך. לכן, מכיוון שאנחנו בתוך הבירור, בתוך המלחמה, לא מבינים את הקיצוניות הזאת. זה אנשים, זה, ובאור השם אנחנו רואים את זה, אנשים שהיו בשיגונות הכי גדולים של כדור הארץ, באמת השיגונות. אתה רואה, חודשיים, שלושה חודשים, פתאום קיבלו אירוע של תשובה, יושבים, לומדים, מתפללים, אתה לא מבין בכלל, זה הסוד של בירור האבק שעל כפות הרגליים. הבירור של האבק זה הקיצוניות הזאת. ומהמקום הכי נמוך, שורשו ופנימיותו באמת, המקום הכי גבוה. זה נראה השעשועים של המלך. נגיד זה לסיום, שזה מה שרבנו גם מרמז, במעשה מעבדת בת מלך, אז רבנו אומר, יש שם רמזים נוראים, אז רבנו... נכון לחש, על האבק, על הכפות רגליים של התרנגולות? לא, זה, אתה צודק ממה שאתה אומר, אבל לא התכוונו. זה בסיפור אחר, זה במעשה מחיגר. במעשה מעבדת בת מלך, אז רבנו אומר, קצת דייקנו את הדברים, אבל נזכיר. מעשה במלך אחד שהיה לו בת, שישה בנים ובת, והבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה... משעשע. ככה, אבל איך זה... איך הסדר? הסדר המדויק? מחבבה ביותר. לא, אני חושב, הייתה חשובה בעיניו מאוד, היה מחבבה ביותר, והיה משעשע עימה מאוד. עכשיו, צריך לדעת. ויום אחד התוועד איתה באיזה יום, ונסע לברוג את אליה, ואמר לה שאלות הוא ייקח אותך. ידוע, מכל המפרשים, רבי נתן וכן, בשאר הספרים, שנעשה ברוגל הזה, זה בריאת העולם. אז מה שכתוב בסיפור קודם לכן, זה מעל בריאה, זה קודם בריאת העולם. זה השעשועים העליונים שנשמות ישראל היו אצל הקדוש ברוך הוא, זה היה בסוד העולם התאיר, עולם המלבוש, הבחינות האלה, ושם יש את הדרגות, את השלוש בחינות של ההתחברות וההתקשרות של הנשמות עם הקדוש ברוך הוא. אחד זה חשיבות, ויש חשיבות מאוד עליונה, לכל נשמות ישראל יש חשיבות מאוד עליונה. החיבה זה אהבה, והכי עוצמתי, והיה משעשע עימה מאוד. זה סוד שעשועי המלך, בעולם התיאור. זה סוד שעשועי המלך, שהיה משעשע, זה עצם חוויית הייחוד של הנשמה של האדם היהודי עם הקדוש ברוך הוא. כדי להשיג, להמשיך את זה פה בעולם שלנו, אדם צריך לרדת לאבק על כפות הרגליים, זה העקבת הדמשיכה, זה הסוד של הדור שלנו, להרגיש את המשיכה ואת ההתקשרות עם האבק דקליפה, והצעקה והבושה שיש לאדם היהודי
מה אני עושה פה ולמה אני מגיע לפה, זה בעצם הפעולה כדי להמשיך את השעשועים של המלך. זה היה משעשעים מאוד. זה מה שהרבן אומר. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.